היא ממשית. את אל תשאלי אותי ואני לא אשאל אותך. אמא רצתה לגונן עלינו ממשהו, בגלל זה היא הסתירה. מה זה אומר עלינו? אני לא מכיר את האפס הזה שקורא לעצמו אבא. אתם עוד מאמינים לשטויות שלו? היה לה מישהו? אני לא מספרת כלום, לא על אלג'יר ולא כלום. אלג'יר? בבקשה, אל תעשה לי פרצופים. אני צריכה להיות לבד עם האחים שלי. מה? פיצחתי. קראתי סדיסה לפרי. ועוד שעולה מלון בשאנז אליזה. פוט, אלו בגדי ים חדשים, יש בריכה במלון. אני רוצה לנסות למצוא אותו. הכי טוב שאני אתאבד עכשיו, אז זהו. לאן? לדבר עם אבא שלך. אם את לא באה איתי עכשיו כמו תתל, אני חותך לך את הצורה. שלום. שלום. כמה לא הזמנתם אותי להצטרף לטיול שלכם? כמה אני רוצה לדעת? מי אבא שלכם? צריך לזבות את עצמי לדעת שאני לא חולם. אך, די. בונז'ור. בונז'ור. הוא היה ערבי? שכחו. ערבי. גם אתה ערבי. את מקללת אותי עכשיו? כן. כולנו פה ערבים. למה באת? כן, אוהב אותך. C'est une histoire d'amour triste. Imamasit. Atal tishali oti vani lo ishal otach. Ni remez lefachot.